Are you ready to dance? Are you ready to dance? Don't put your hands up. Are you ready to dance? Are you ready to dance? Don't put your hands up. Are you ready to dance? Are you ready to dance? Don't put your hands up. I look all around, it's everywhere. You are there beside me. Oh, you gave everything, you the one above. I'm nothing here without you. From just grains of sand, you created land that can nourish all creation. Let your wealth expand, open up your hand. Oh, oh, oh. תאחד ידיך ומצביע לכל חי רצון. תאחד ידיך ומצביע. Open up your hands. Open up your hands. Na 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 just my inner child with a listening hand, asking you to keep on giving. Sometimes we pretend we don't understand that it's you who keeps us living. Oh, תאחד ידיך ומצביע לכל חי רצון. Oh, תאחד ידיך ומצביע. Merci, Olympe. Quartier libre jusqu'à 21h30 et à 21h30 on se retrouve dans la salle d'à côté pour le début de la soirée dans lequel il y aura la Havdalah et plein d'autres choses. On remercie Olami pour ce formidable Shabbat qu'on a passé ensemble. C'était vraiment génial et on espère le refaire très très vite.
תגידו לשמש שכדאי לה להיות מעליי, אם היא מתעייפת שתדליק לי כוכבים אולי, רוקדים באפריקה כדי להחליף את העונות, כמו קופים בסוונות, בוא נשאיר לה בננות. אני פרח, יש לי אומץ, הדבורה עם עוקץ, עפה על עצמך לא סתם, איזה מטוס הנה על דינק. שמעי לי בננה, אל תישננה, ילדה רעננה, מה שאת עושה. אז וואלה מילבה, שמתי על האוטו גלידה, מלך היבשת אני תכלס סימבה, יש לך אגן פירמידה, אגן של הים התיכון לידך קובילידה. ממי את לא מבינה, סללתי בקרם הגנה, עדיין שורף את המדינה, תגידו לשמש שהיא לא מוכנה. תגידו לשמש שכדאי לה להיות מעליי, אם היא מתעייפת שתדליק לי כוכבים אולי, רוקדים באפריקה כדי להחליף את העונות, כמו קופים בסוונות, בוא נשאיר לה בננות. On a passé un merveilleux Shabbat ensemble. Et on va passer un merveilleux Motsai Shabbat ensemble également. De voir cette assemblée, ça ne peut que nous réchauffer le cœur. Et on va commencer dans un premier temps avec un petit film qui va vous expliquer, si on en avait encore besoin, de ce que c'était l'esprit Olami. Comme je vous l'ai dit en introduction hier, toute la vision Olami, elle vient d'une personne extraordinaire qui a quitté ce monde il y a quelques années et qui s'appelle Zev Wolfson Zichrono Livracha. Et vous allez découvrir dans ce film de quelle manière et avec quelle conviction cette personne, à un certain moment de sa vie, fait la rencontre de Monsieur Elior, et tous les deux ensemble, ils ont créé ce mouvement que vous connaissez aujourd'hui. Et je vais m'arrêter là pour vous laisser voir ce film. Si on peut éteindre les lumières, s'il vous plaît. Voilà près de 4000 ans que le peuple juif traverse une histoire particulièrement tourmentée et chargée. Depuis le premier juif de l'histoire, Abraham, en passant par la période des 2 temples de Jérusalem, les croisades, l'Inquisition et jusqu'aux poursuites des pogroms au XXe siècle en Europe, nous n'avons pas trouvé de répit. Le paroxysme a été atteint par l'anéantissement de 6 millions de juifs pendant l'horrible Shoah. Le peuple juif s'est habitué à vivre dans l'adversité et sous la menace partout où il était présent. Ainsi, le retour de plusieurs centaines de milliers de juifs sur la terre d'Israël a insufflé en lui un nouveau vent d'optimisme. Les juifs de la diaspora, eux, ont cherché à s'implanter dans des pays où ils pouvaient entrevoir un avenir matériel, culturel et sécuritaire serein. Ainsi, ils se sont intégrés et ont très souvent réussi matériellement, mais en même temps, ils se sont exposés au fléau le plus menaçant et sûrement le plus lourd de conséquences de toute l'histoire du peuple juif, l'assimilation. En effet, après la Shoah, la conscience mondiale ne voulait plus jamais revivre cela. On ne traquait plus les juifs, on ne les tuait plus pour ce qu'ils étaient. Citoyens à part entière, les juifs s'intégrèrent à la masse environnante et beaucoup acceptèrent même de se marier avec eux. Cette guerre d'identité diffère fondamentalement de tout ce que nous avons pu connaître. Sans bûcher, sans bombe et sans menace physique,
les âmes perdues ou blessées ne se comptent plus. Les chiffres de la simulation mondiale décrivent une hécatombe identitaire. Plus de 50% de juifs en diaspora s'assimilent malheureusement. En ajoutant à cela le taux de natalité en berne, nous perdrons d'ici 20 ans, à Dieu ne plaise, encore près d'1 million de jeunes. Il y a une vingtaine d'années, un juif américain nommé Zeev Wolfson, lui-même survivant de la Shoah, a parfaitement conscience de cette menace qui pèse sur notre peuple. Il considère alors que ce sont les jeunes, et notamment les étudiants des facultés et des grandes écoles, qui sont les plus exposés et donc les plus vulnérables face à ce danger spirituel et décide d'agir. Olami, c'est donc la vision de Zeev Wolfson Zal, un homme humble et aux qualités exceptionnelles, qui a choisi de consacrer sa vie à œuvrer pour le renforcement de l'identité juive, assurer la transmission et ainsi combattre l'assimilation. Après quelques années, il découvre chez Eli Horn, un homme d'affaires brésilien, ces mêmes convictions d'altruisme et de dévouement sans limite, et ensemble, ils décident d'intensifier l'action auprès des étudiants et de se battre pour garantir la pérennité de notre peuple. One rabbi told me, there is someone crazy like you, Mr. Zev Wolfson. So they made a meeting with Zev Wolfson because Sundays afternoon in his office. I never knew him before. I felt that he was sitting like me. Much more important than doing buildings or statues. They were trying to save life. For them, saw the same thing. So we decided to do them together. Aujourd'hui, c'est grâce à ces deux familles qui s'investissent sans relâche dans cette simple mission qu'Olami réussit chaque année à toucher plus de 40 000 étudiants dans 30 pays différents et tous peuvent fréquenter quotidiennement l'un des 320 centres Olami dans le monde. Olami France, c'est 19 centres pour les étudiants francophones. Nefesh et Relève à Paris, Macom et Chemabéni à Créteil et Sarcelles, le 24 à Saint-Mandé, Aredim à Montrouge, Regesh à Strasbourg, Koulanou à Lyon, United à Toulouse, Lev Tahor à Grenoble, Héritage à Marseille, Aix-en-Provence, à Montpellier, à Aix-les-Bains, mais aussi au Portugal, en Espagne, en Suisse et enfin en Israël. C'est aussi une équipe d'une centaine de personnes, hommes et femmes, qui à travers leur centre dédient leur vie pour l'avenir de la jeunesse juive francophone en proposant chaque année des milliers d'heures de conférences, plus de 4600 cours de Torah au quotidien, 500 événements et activités, des centaines de soirées à thème, 470 repas shabbatiques, une cinquantaine de week-ends et plus de 60 voyages dans toutes sortes de destinations, et également des milliers d'heures de discussions informelles, des grands étés inédits et bien sûr de très nombreux mariages célébrés. Olami signifie mon monde. Cette année, en 2019, en faisant partie de l'un des 5175 étudiants à avoir fréquenté l'un de nos centres, vous avez fait de Olami votre monde. Grâce à vous, chaque jour, la famille Olami s'agrandit. Et je vais appeler maintenant Monsieur Eli Horn et je vous demande de vous lever pour l'accueillir et l'applaudir. Les amis, plus de bruit, plus de bruit, plus de bruit.
vue dans l'éternité, dans le vide. Je vous remercie de tout cœur de ce que vous faites pour moi. C'est moi qui vous remercie, pas vous à moi. Qu'est-ce que c'est une déclaration d'amour? Qui sait? Qui l'a fait déjà? Je vous aime. J'ai besoin de vous. Je sens la Shekhina descendre. D'ici peu, elle va être ici avec nous. La Shekhina, qu'est-ce que c'est? C'est la manifestation de Dieu dans la terre. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Que je vous aime de nouveau? Je vous aime beaucoup? Les Français sont les plus chauds et les Françaises sont les plus chaudes. Monsieur Wolfson, venez, chanter, danser. Obligez-le. Pas timide, Monsieur Wolfson. Soyez courageux. Don't be shy. Be crazy. We should be crazy tonight. You want to dance? No, you sing, you speak, you dance, you sing, and tell me. קודם כל אני רוצה להודות למיסטר אלי הורן וסוזי הורן וג'ונתן. אלי, הוא יזם את הרעיון הזה לעשות שבת פה בצרפת. הרוח שאני מרגיש בצרפת עם הצרפתים זה שונה מכל מקום. מאוד שמח להיות איתכם בשבת ולפגוש כל אחד ואחד מכם, לשמוע את הסיפור שלכם. זה ממש היה תענוג בשבילנו. מאז שהייתי ילד קטן, אני תמיד שמעתי מאבי זצ"ל על החשיבות של היהודים בצרפת. היהודים בצרפת זה מספר 4, אני חושב, בגודל של יהודים בעולם. היום אני מאוד שמח לראות עד כמה כוחות יש פה, כמה רבנים טובים פה. יש פה בראשם יש רב חנה פה, שאני תמיד ידעתי שרב חנה יהלוך להיות שיף רבי של כל צרפת, אולי של כל העולם, או עכשיו במרסיי. אבל יש כל כך הרבה כוחות פה היום שאנחנו חייבים לעשות עוד יותר ויותר. הבקשה שלנו אליכם זה להיות החיילים שלנו של אלוקים, להביא את החברים שלכם, לעבוד עם הרכזים שלכם, עם הרבנים שלכם, להביא עוד ועוד יותר. וזה זמן באמת טוב לחשוב על זה. אנחנו נמצאים עכשיו שבועיים לפני ראש השנה. וכולנו יודעים שעיקר המסר של ראש השנה זה לקבל את המלכות של אלוקים. אחד מהראשי תיבות של אלול זה איש לרעהו ומתנות לאביונים. זה כל אחד, כל יהודי צריך לדאוג לחברים שלו, אבל זה גם זמן לחשוב על הרוחניות של החברים שלנו. אין מלך בלי עם, אי אפשר שיהיה מלך אם אין עם. זה שאנחנו דואגים אחד לשני ונהיו אגודה אחת ודואגים, אנחנו כלל ישראל, זה עושה את המלך מלך. לכן אני רוצה לברך אתכם לכולם לשנה טובה, לכולנו שנה טובה מבורכת, ולבקש מכם שוב שבואו נעבוד ביחד, כולנו ביחד, להביא את המשיח ולהמליך את אלוקים בכל העולם. Il lui a demandé 3 choses. La première, quelle est notre mission? Sa mission. Oui, sa mission, pardon. Quelle est la mission de M. Wolfson? Ça, c'est la première question qu'il lui a posée. La deuxième,
C'est pas une question. Il lui a demandé de parler quelques minutes de son père, Zeev Wolfson, Zichrono Livracha. Et la troisième, rappelez-moi. C'était qu'est-ce que la réponse à Hitler? La troisième question qu'il a posée à M. Wolfson, c'est quelle serait la réponse de M. Wolfson à Hitler? לנסות לגרום שיהודים בעולם יבינו שהם יהודים ויבינו מה זה להיות יהודי. אני פעם הייתי במסע לפולין עם קבוצה של סטודנטים שמה, ואמרתי לסטודנטים שמה שהרגשתי שמה זה, אני אמרתי להם, אני לא, כל אחד שעובר את המסע לפולין, אני חושב, באיזשהו מקום, חושב לעצמו מה אני הייתי עושה אם אני הייתי שמה. האם אני הייתי שמה, האם הייתי פרטיזני, האם היה לי את הכוח נפשי להילחם בנאציז, כמו הסיפורים ששומעים שהיחידים עמדו ולחמו שמה. כמה דקות אני חשבתי לעצמי שבאמת אני לא בטוח מה שהייתי עושה שמה. הייתי רוצה לחשוב שהייתי יכול, היה לי את הכוח נפש להילחם, אבל יש לי את ההזדמנות עכשיו, בשואה שיש לנו היום, עם ההתבוללות שיש היום, כמו שראיתם בסרט פה, התמונות של כל אלה שיש שלט שהם נעבדו, אז אני מרגיש שזו חובה שלי וחובה של כולם, כל אחד שיכול לעשות משהו, להיות פרטיזני. אבא שלי היה בן אדם מאוד מאוד, מצד אחד מאוד מאוד גדול וחזק, ועשה המון לעם היהודי, והוא הבין ותמיד הדגיש והחיה את החיים שלו, את החיים שלו ככה שהכל הגיע לו מאלוקים. הוא תמיד אמר, מתי שהיה אפשר להגיד את זה, שזה לא בא מעצמו, הוא הבין שהכל הגיע מאלוקים. אני רק אגיד לכם סיפור קצר. הייתי פעם עם אבא שלי עם ראש מריל לינץ', והוא רצה להביא אותנו לראש של מריל לינץ' להגיד להם עלינו קצת. הבן אדם הזה אמר לו, זאב, תספר לי קצת על הסיפור חיים שלך. אבא שלי הגיע מפולין, הוא הגיע לאמריקה עם $70 בכיס שלו, והוא ברוך השם בנה ביזנס מאוד מאוד גדול. אז ההוא, העסקן שלו, רצה שהוא יספר לו קצת על ההצלחה, איך הוא הצליח. אז ההוא, שמו היה דן טולי, הוא אמר, דן אמר לאבא שלי, זאב, תספר לי על החיים, איך הצלחת. אז אבא שלי אמר לו, אלוקים נתן לי, אני לא מבין את זה. אבל אבא שלי התעקש, והוא רצה להגיד משהו, שהוא באמת יהודי מאמין, הוא הבין שהכל בא מאלוקים, וזה המסר שהוא נתן לנו, למשפחה ולכל מי שהכיר אותו, שיש בורא העולם ויש מישהו שמנהל את העולם, וזה הסיבה של ההצלחה שלו. C'est un exemple à suivre. Le luxe fait du mal. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. שמחה כזו גדולה, הלב אומר תודה על כל מה שנתת שנה ועוד שנה. תפילה מתוך תקווה, אמא של נחמה, שהחיינו וקיימנו מתוך שמחה. ברכות כולם אומרים למלך העולם, שירו מתוך הנשמה, וכולם נותנים ידיים, וכולם שרים שרים.
C'est une mitzvah rare et extrêmement importante. Je donne les pièces. Il préfère donner les pièces. On l'applaudit. אדם לא שר שירה, אלא מתוך שמחה, כשרוקדים, כשמנגנים, הנשמה שלמה. מה טוב ומה נעים, כשכולם באים, כאיש אחד בלב אחד, כולנו חברים. מודים ומברכים, לבורא כל עולמים, שרים, רוקדים ומנגנים, וכולם